ודאי שהיו נימוקים של טעם למנדלי. הלא כאבי ספרותנו המודרנית ולשתיים לשונותיה, והן היו שקולות לאהובו, והוא היה בעצם לפני ריב הלשונות. דבקותו ביידיש לא הייתה צריכה סמוכה של אמונה, כפי שיצא מלפני ועידת צ'רנוביץ, ודבקותו בעברית לא הייתה צריכה סמוכה של אמונה, כפי שיצא מלפני ועד הלשון. רוב שנותיו יצאו באווירה שבה גם הסופר, גם רוב קוראיו להוציא קוראותיו כפולי לשון היו. ודאי כבר הייתה לו ידיעה, כי הוא כותב לשתיים פובליקות, אך להרגשתו הייתה זו חציצה מלבר ולא פילוג מלגו. שרוי בעולם שגילומו המשולש, נוסח יידיש תחילה, נוסח עברית באמצע, ונוסח יידיש הנשען על האמצע כגמר, היה עיקר פועלו בפרוזה. חי כמעבר לתהליכים הדינמיים סביביו, כולו קודש לליטוש אחר ליטוש, של שסיפר ותיאר מי שכבר. שירת עשייה כפולה שאם להיעזר בנוסחה של שמואל ניגר ולחדדה פירושה בניין כפול. העלאת לשון דיבור כלשון יידיש ללשון ספר, והעלאת לשון ספר כלשון עברית ללשון דיבור. ועם זאת הוריתי היתר לעצמי שלא לעשותו מרכזו של אותו חג זוטה, שכן לא יכולתי להתעלם מכך, כי כוחו הגיע לשיא גילויו כשהוא רתוק לאתמולו של העם, שאין נשקפת ממנו אפשרות של מחר שאינו כמותו. אמנם רחקתי מקטגוריו, כל שכן מקטגוריו הקשים שקולותיהם בוקעים ועולים גם עתה, אבל אפילו סנגוריו ואף העזים שבהם אינם מחייבים אותו בראייתם שלהם, אלא מזכים אותו בראייתו שלו, שהרי לא ראה בעיניהם שלהם אלא בעיניו שלו, וממילא אינם תובעים ממנו שיהיה מראה את שלא ראה. וכן לא יכולתי שלא לצרף את עצמי לכלל התוהים והבוהים על הניגוד שבין ההוויה המתוארת לבין אישיותו המתארת, וממילא לא יכולתי שלא לצרף את עצמי לכלל המתקשים להבין איך ציירו של עם אינו מניח בציירו פתח של מוצא, כביכול נסתמה אפשרות חיות לאומית סוציאלית אפילו אנושית. עודה, הניגוד הזה שבין הוודאי בדמות המתאר ובין השמע שכמותו כליו בדמות העולם המתואר, לא היה עשוי לעשותו עניין לאותו ניסוי הפתיחה, אם כי הפלא שבשלמות עמידתו וכפל הלשונות גרני ביותר.